קודם כל שלום לכולם. ברוך השם, השמיטה חוזרת ובאה, ואנחנו, אני יכול לומר שניסינו להתכונן באופן כזה שהשמיטה הזאת תהיה יותר טובה מאשר בשמיטה הקודמת. יש באמת דין מעניין בנושא השמיטה, והוא שמצוות השמיטה וגם היובל וגם שמיטת כספים תלויים במציאות של עם ישראל בארצו, תלויים ברוב יושבי עליה. כן, הרמב״ם פוסק שמכיוון שרוב עם ישראל לא נמצא בארצו, לכן אין חיוב מצוות השמיטה מדאורייתא, אלא חיוב מדרבנן. מה אנחנו לא יכולים ללמוד מזה? מה שאנחנו יכולים ללמוד מזה זה שבעצם הגאולה וקיבוץ גלויות הולכים בד בבד עם נושא השמיטה. קודם כל בהיבט השלילי רואים בתורה בכמה וכמה מקומות שעם ישראל שלא קיים את מצוות השמיטה גלה מארצו, זה מצד אחד. אבל בפן החיובי, זה מה שאני אומר, שאנחנו רואים שבעצם הקיבוץ גלויות הוא הגורם לחיוב מצוות השמיטה. וכל עוד שלא יהיו רוב יושביה עליה, אז באמת לא נהיה חייבים במצוות השמיטה מדאורייתא. כאשר נגיע למצב של רוב יושביה עליה, אז באמת חיוב מצוות השמיטה יהיה מדאורייתא. מה שאנחנו יכולים ללמוד מזה על כל פנים, זה שאם אנחנו רוצים לפעול עם הקדוש ברוך הוא, לפעול עם תהליך הגאולה, אז כדאי שאנחנו באמת נתקדם בנושא מצוות השמיטה, ולא נגיד אנחנו מפטירים כדי אשתקד, מה שהיה בשמיטה הקודמת הוא יהיה מה שיהיה בשמיטה הבאה, ומה שיהיה בשמיטה הבאה יהיה בשמיטה שלאחר מכן, אלא להפך, אנחנו צריכים לנסות להתקדם ולראות איך אנחנו מקיימים את מצוות השמיטה בשמיטה הבאה עלינו לטובה יותר טוב מאשר מה שעשינו בשמיטה הקודמת. הנושא שאני רוצה לדבר עליו זה הנושא הצרכני, ודווקא אני חושב שהנושא הצרכני מהבחינה הזאת האנשים בכללותם יכולים להתחבר אליו. קודם כל אני חייב לומר שנפגשתי עם כל מיני אנשים בחצי שנה האחרונה, ואני יכול לומר שהאידיאלים והרעיונות של מצוות השמיטה, שהם באמת אידיאלים ורעיונות מאוד מאוד גדולים, יש ציבור מאוד גדול שמוכן להתחבר אליו. זה נכון שיש אמנם פער גדול בין האידיאלים הגדולים שאנחנו מדברים עליהם כשאנחנו מדברים על מצוות השמיטה, גם ברובד של השוויון החברתי, כן, שבא לידי ביטוי במצוות שמיטת כספים, וגם בנושא חובת ההפקר שאני אדבר עליו בעוד רגע, כן, ובכלל שאנחנו מפסיקים לעסוק בחקלאות. אז זה נכון שיש פער גדול בין האידיאל לבין המימוש המעשי בשטח, אבל בכל אופן אנחנו, כמו שאומר הרב קוק באורות התחייה, מנסים בתקופה הזאת, איך אומרים, לאסוף את הגרגירים של האידיאלים. ואני חייב לומר שנפגשתי עם כל מיני אנשים, גם אנשים חילוניים, והם מתחברים לנושא מצוות השמיטה בהיבטים שלא תמיד בדיוק תואמים את הקו השמרני, זה נכון, כן? אבל בכל אופן, אני חושב שיש לזה חשיבות, גם אם הם מתחברים למצוות השמיטה בהיבטים חברתיים או בהיבטים סוציאליים וכו', גם זה לתורה, גם זה חשוב. כן, עצם העובדה שיודעים שיש מצוות שמיטה זה כבר דבר טוב. מצוות השמיטה, כמו שאנחנו רואים כאן, יש לה, אנחנו רגילים להגיד שיש לה שלושה מעגלים מבחינת האידיאלים שלה. יחס של האדם אל הקרקע, אל האדמה, יחס של האדם אל האדמה, אל האדם, ויחס של האדם יחס של האדם אל האדמה, יחס של האדם
אלא יבול, כן, קדושת פירות שביעית, שאנחנו נדבר עליו בהמשך, ויחס של האדם אל האדם. כן, אומרת התורה, וידבר השם, אני דווקא לא כל כך רואה את זה, אבל אולי נסתכל פה. כן, וידבר השם משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבוא לארץ ושבתה הארץ שבת להשם. קודם כל ושבתה הארץ שבת להשם, זאת אמירה כללית, מצווה כללית, שבאה לסמן איזושהי קריאת כיוון. מצוות השמיטה זה ושבתה הארץ שבת להשם, וזה בא לידי ביטוי קודם כל בארבע מלאכות חקלאיות מרכזיות שאסורות בשנת השמיטה: שדך לא תזרע וחרמך לא תזמור, את ספיח כצירך לא תקצור, ואת ענבי נזיריך לא תבצור. לגבי בחריש ובקציר תשבות, נראה שיש בזה מחלוקת הפוסקים. אנחנו אמנם מתייחסים לדבר הזה, אל החרישה, כאל איסור חמור יותר. כן, לא סתם איסור דרבנן, אלא איסור חמור יותר. הקשר של האדם אל היבול, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, זה נקודה אחת. והנקודה השנייה, והשביעית תשמטנה ונטשתה, שזה בעצם חובת ההפקר. כן, המשמעות של קדושת פירות שביעית בא לידי ביטוי בשני דברים מרכזיים: א', ביחס שלי אל הפירות, שאפשר לאכול את הפירות אבל עם סייגים מסוימים, צריך לאכול כדרכו וכו', זה נקודה אחת. והנקודה השנייה, שמי שיש לו מטע, מי שיש לו שדה, אפילו מי שיש לו גינה, זה גם יכול לבוא לביטוי, כן, ויש לו פירות שגדלים על העצים, אומרת התורה, והשביעית תשמטנה ונטשתה, שזה בעצם אומר שחייבים להפקיר את היבול שגדל בשנת השמיטה. שדך לא תזרע, רגע, לא עובד. זה לא... התחלף. כן, כן, אני רואה שזה התחלף. באופן עקרוני צריך להיות פה סרט, זה חבל מאוד שזה לא עובד. טוב. כן, שדך לא תזרע, זה איסור הזריע, שזה בעצם רגילים לזרוע את את הזרעים בשדה על ידי טרקטור, כמובן, כן, היום אף אחד לא הולך וזורע בצורה כזאת. וחרמך לא תזמור, הזמירה של הגפן בעצם משמעותה לקצר את הזמורה של הגפן. כן, בכל גפן יש זמורות, וכאשר אנחנו בעצם מקצרים את הזמורה של הגפן באופן כזה שאנחנו דואגים לענבים שיגדלו בשמיטה, זה איסור מלאכת הזמירה. טוב, זה מאוד חבל שזה לא כל כך עובד. האיסור הנוסף זה את ספיח כצריך לא תקצור ואת ענבי נזיריך לא תבצור, שבעצם המשמעות של זה זה שאסור לאסוף את היבול, אסור לקצור את היבול. האיסור הזה הוא שונה מאשר במלאכות שבת, בזה שהמשמעות של איסור הקצירה זה שאסור לקצור ולאסוף את כל היבול כדרך הבעלים. כן, אני אדגיש את זה בעוד רגע. בכל אופן, אם אני מסכם את המלאכות החקלאיות שאסורות בשנת השמיטה, יש ארבע מלאכות חקלאיות מרכזיות שהן אסורות, כן, זריעה, זמירה, קצירה ובצירה. אלו ארבע מלאכות חקלאיות. אומרת התורה, את ספיח כצריך לא תקצור ואת ענבי נזיריך לא תבצור, ומצד שני כתוב והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. לכאורה זה תרתי דסתרי, אם אתה לא קוצר אז איך אתה אוכל. בעצם מזה אני למד שאיסור הקצירה, בניגוד לאיסור הקצירה במלאכות שבת, שעצם העובדה שאני כותף איזשהו פרי, כבר אני עובר
על איסור קצירה, לגבי שמיטה, איסור הקצירה, המשמעות היא שונה. המשמעות של איסור הקצירה והשמיטה, זה שזה סותר את חובת ההפקר. אמרה התורה והשביעית, תשמטנה ונטשתה, אתה חייב להפקיר את היבול, והנה אתה בא וקוצר ואוסף את כל היבול, נמצא שאתה לא מפקיר, אתה קוצר כדרך הבעלים, אתה מרגיש בעלים על השדה, וזה איסור הקצירה. אבל אם אתה קוצר ואוסף כמות קטנה של פירות, זה בסדר, כן? את זה, ועל זה אומרת התורה, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. אם אני קוצר ומפקיר, קוצר, אתה בזה בתוך חבית, אתה בזה בחוץ שאנשים יקרו. אתה שואל טוב, באופן עקרוני זה בעייתי. אבל יש דווקא רב שלמה זלמן אוירבך אומר, לגבי מי שיש לו למשל גינה או שיש לו אפילו מטע, והפירות עלולים להירכב, סתם לעשות את זה אסור, כן? בגלל שאתה לא בעל הבית, מה אתה אוסף? אתה מבין זה שעצם העובדה שאתה קוצר ואוסף, אתה בזה מרגיש וחושב שאתה בעל הבית על הפירות, אבל אתה לא בעל הבית על הפירות, אז מה אתה אוסף? זה לא שאתה אוסף ונותן, כן? זה לא שלך בכלל, זה של כולם, כן? לכן זה בעייתי. אבל אומר רב שלמה זלמן אוירבך, שאם האלטרנטיבה זה שהפירות ירכיבו על העצים, מכיוון שכתוב והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, אז מותר באמת לאסוף את כל היבול, לאסוף את כל הפירות של הגינה למשל, ולשים את זה בתוך איזשהו כלי או משהו כזה, לשים את זה בחוץ, ואז כל מי שרוצה יבוא ויקח, כן? אבל בואו וריקוני, זה באמת, זה חידוש של רב שלמה זלמן אוירבך. כן, אז זה הקצירה והבצירה, שבעצם מה שמותר, זה אם אני לא קוצר כדרך הבעלים, אני לא בוצר כדרך הבעלים, אלא אני קוצר בכמות קטנה, אז זה מותר. כן, זה בציר מכני, כן? היום כבר במיוחד לגבי נביא הגפן, אז הבציר הוא מכני, לא... זה אומרים במזמרה, רק בענבי מאכל, אז יש דאגה מיוחדת לכל גרגיר של הענב, אז זה אומרים בצורה ידנית. אבל ביין, אז הרבה פעמים הבציר הוא נעשה בצורה מכנית, עם טרקטור, זה לא אומר שזה מותר כמובן, כן? אבל יש כל מיני פטנטים שדווקא דנו בזה מבחינה הלכתית, אם זה אפשרי, אם זה לא אפשרי. טוב, זה קציר של אדם שכותף פרי, זה מותר. מותר לכתוף פרי בשביל האכילה. כן, זה בחריש ובקציר, אני מקווה שאתם רואים משהו בכלל. כן, בחריש ובקציר תשבות, כן, מלאכת החרישה, טוב, זה חבל, כל דבר כזה זה הסרט, אבל טוב. בחריש ובקציר תשבות, מלאכת החרישה, כן, זה בעצם פעולה של הפיכת הקרקע. אני הופך את הקרקע ומכין את הקרקע לזריעה. כן, זאת מלאכת החרישה. וזה בעיקרון, יש בזה שאלה, האם זה אסור מן התורה או שזה לא אסור מן התורה. השאלה נובעת מזה שכתוב בחריש ובקציר תשבות. השאלה אם הפסוק הזה הוא נאמר לגבי שבת, או שהוא נאמר לגבי שמיטה, יש בזה מחלוקת תנאים, ואחרי זה מחלוקת בין הפוסקים. ולכן בשורה התחתונה, אנחנו מתייחסים למלאכת החרישה בחומרה יותר גדולה מאשר איסור דרבנן רגיל, כן? בגלל שיש פוסקים שסוברים שמלאכת החרישה היא מלאכה שאסורה מדאורייתא. כן, גם לגבי מלאכת הנטייה, כן? נטייה חשוף שורש, כן? עכשיו זה הזמן, כבר עבר הזמן בעצם, כן? הזמן האחרון לנטיית עץ חשוף שורש בערב השמיטה זה הט"ו באב, כן? האמת היא שבתקופה הזאת אף אחד לא נוטע חשוף שורש, בגלל שפשוט זה לא נקלט, אי אפשר לטעת חשוף שורש בעונה הזאת. חשוף שורש אפשר לטעת רק בחורף. אבל בכל אופן, מי שרוצה לטעת, אז מה התאריך היום? כ"ט, גם אנחנו היום. איך?
כ"ח באב. בקיצור, מי שרוצה לטעת עץ פרי עד מחר, כן? עד מחר, עד כ"ט באב, הוא יכול עדיין לטעת עץ פרי שנמצא בתור גוש אדמה, לקנות ממשתלה. לחילופין, אם הוא יודע שהוא מתעכב, אז מה שהוא יכול לעשות זה לקנות עץ פרי, לדאוג שיהיה נקב בתחתית השקית ולשים את זה על הקרקע, ואז הוא יכול עד ערב ראש השנה. מה? ואז מה? בסדר, אז מחר אפשר. כלומר, הכוונה מחר בבוקר, כן? מי שמאוד דחוף לו. בכל אופן, זה לגבי נטייה, יש גם כן קצת מחלוקת אם זה אסור מן התורה או לא. בעצם רוב הפוסקים אומרים שאיסור נטייה זה בעצם כמו זריעה, כן? אין הבדל עקרוני בין מלאכת הזריעה למלאכת הנטייה, ואנחנו בוודאי מתייחסים למלאכה הזאת כאל איסור מן התורה לכל דבר, ולו מן הסיבה שנטייה צריך לתכנן מראש. אז אין סיבה שתיטע דווקא בשנת השמיטה. טוב, זה היה על רגל אחת, לא, עוד לא, כן? זמירה, כמו שדיברנו, זה קיצור של הזמורות, כן? אתם רואים שבזמורה של גפן יש עיניים. מה שאנחנו עושים בזמירה, אנחנו בעצם מקצרים את האורך של הזמורה, ומהעיניים שאנחנו משאירים יצאו עלים חדשים וענפים חדשים, ומשם יצמחו הענבים של שנת השמיטה. זה ההגדרה של מלאכת הזמירה. אני מקצר את הזמורה בשביל שמהעיניים שנותרו יצמחו הזמורות החדשות ועליהם יגדלו הענבים. עד כאן בעצם דיברנו על המלאכות שאסורות מן התורה. עכשיו, בשביל לסגור את הקטע הזה, שהוא בעצם מהווה רקע למה שאני בעיקרון רוצה לדבר, זה ששאר המלאכות החקלאיות אסורות מדרבנן. תשאלו מה ההבדל, אם זה מדורייתא או מדרבנן, בסוף זה אסור, מה זה משנה? אלא שההבדל הוא מאוד משמעותי, מכיוון שבמלאכות שאסורות מדאורייתא אסור תמיד. אסור, מלאכה שהיא אסורה מדאורייתא אסור. אבל מלאכה שהיא אסורה מדרבנן, יש הבחנה אם זה לעוקמי אילנה או שזה לעברוי אילנה. האם זה בא לשמור על הקיים, או שזה בא לפתח ולהצמיח וכו' וכו'. אם זה בא לשמור על הקיים זה מותר, אם זה בא להצמיח אז זה אסור. אמצעים טכניים, זה לא עובד, אז זה בעיה. אמרנו שאם זה מלאכה שאסורה מדורייתא, זה אסור תמיד. אם זה מלאכה שאסורה מדרבנן, צריך לעשות הבחנה בין אם זה מיועד, אם המלאכה מיועדת לשמירה על הקיים, או בשביל לגרום להצמחה ולפיתוח וכו' וכו'. זה בעצם דבר שהוא מאוד משמעותי גם בגן הנוי, כיוון שכל פעולה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שתי שאלות. שאלה ראשונה, אם זה אסור מדורייתא, שאלה שנייה, אם זה מדרבנן, האם זה לשמור על הקיים או לגרום להצמחה. כן, דוגמה של למשל דישון, בעיקרון זה מיועד להצמחה. לפעמים אם עלול להיגרם נזק בלתי הפיך, זה גם יכול להיות לשמור על הקיים. כן, השקיה בעיקרון מותרת. כן, אנחנו עכשיו מתחילים בעצם לגעת בנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו, זה הנושא הצרכני, כן? והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, אומרת התורה, בעצם היחס של האדם אל היבול, ואצפיח כצריכה לא תקצור ותנווה נזיריך לא תבצור, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, זה בעצם האמירה שהפירות שגדלים בשנת השמיטה ויש בהם קדושת שביעית מיועדים לאכילה. המשמעות של קדושת פירות שביעית זה א', שאסור לסחור בפירות שביעית, דבר שני שאסור להפסיד,
דבר שלישי, לא לייצא, רק שימוש מקובל, שימוש דומה לאכילה. חייבים לבאר כשמגיע זמן הביאור, ובהתחלה בכלל חייבים להפקיר, כמו שאמרנו, והשביעית תשמטנה ונטשתה. עוד נקודה אחת שהיא חשובה, זה הבחנה בין ירקות לבין פירות האילן. איך אני יודע אם ירק או פרי שייכים לשנת השמיטה? ירק הולך לפי הקטיף, ברגע שנקטף זה שמשתייך לשמיטה. לגבי פירות האילן זה תלוי לפי הכנתה, דהיינו תחילת הגידול של הפרי. יש עוד מושג אחד שחייבים לדעת אותו, וזה נקרא תחום או גבולות עולי בבל, והשני גבולות עולי מצרים. גבול עולי בבל זה בעצם ארץ ישראל הקטנה, לא מחדרה לגדרה, אבל מאקו לאשקלון, פלוס מינוס. בדיוק כך מציירים את הקו, זה עוד פרשה, אבל זה פלוס מינוס. מה שמחוץ, מה שדרומית לאשקלון, ומה שצפונית לאקו, זה לא מדויק מה שאני אומר, זה בכלל גבולות עולי מצרים. ואנחנו נדבר על הנקודה הזאת בהמשך, כי היא מאוד חשובה בשבילנו. כן, בתוך תחום עולי בבל יש קדושה, ובתוך תחום עולי מצרים בעיקרון יותר קל. זה העיקרון. כן, אסור לסחור בפירות שביעית, אסור להפסיד פירות שביעית. בעיקרון יש לזה הגבלות וסייגים. עוד נקודה אחת שהיא מאוד חשובה, בעצם כשאנחנו מדברים על אוצר הארץ ואנחנו מדברים על צרכנות בשמיטה, יש נושא אחד שחייבים להתמודד איתו, והוא מיוחד בירקות, וזה נקרא גזירת ספיחין. כן, וזה באמת, כל מי שחושב על זה, זאת גזירה שהיא מאוד מיוחדת ובעצם מדהימה מבחינה מסוימת, מכיוון שכנראה שלשמור שמיטה זה היה דבר מסובך לא רק היום, זה היה דבר מסובך במשך כל הדורות, ולא בכל הדורות שמרו שמיטה. והראיה שחכמים ראו שאנשים לא תמיד שומרים שמיטה בדיוק כמו שצריך, וגזרו גזרה גורפת ואסרו את כל הירקות שגדלים בשנת השמיטה. למה? כי יכול להיות שמישהו יבוא ויזרע, אחר כך יבוא לשוק, ימכור את הירקות שלו, ישאלו אותו מאיפה יש לך את הירקות האלה, אז מה הוא יגיד? זה ספיחין, זה שריות של שנה שעברה, אני לא זרעתי. כן? בגלל שאנשים בעצם הערימו, לכן חכמים עצרו באכילה את כל הירקות. וזאת בעצם הנקודה המרכזית שאנחנו צריכים להתמודד איתה כשאנחנו רוצים לעסוק בנושא הצרכנות בשנת השמיטה. כלומר, אחת הנקודות המרכזיות. כן, אם אני מדבר על אוצר הארץ, קודם כל אוצר הארץ זאת מערכת של שיווק פירות וירקות למהדרין. אנחנו מתכוונים לשווק את כל מגוון ואת כל מכלל הפירות והירקות, להשתמש בפתרונות שונים כדי להביא את מגוון הפירות והירקות בלי להסתמך על יתר המחירה, או נאמר יותר מדויק, אם להסתמך על יתר המחירה כשאני צריך, בצורה מועטה, בצורה פחותה יחסית. אוצר הארץ בעצם יש לה דגלים, כן? אנחנו לא ירקנים, אנחנו לא עשינו הסבה והחלטנו להיות ירקנים, בעצם אנחנו רוצים להרים איזה שהם דגלים, יש לנו איזשהו חזון, והדגלים שבעצם אנחנו רוצים להרים בהקשר הזה של השמיטה זה שלושה דגלים. דגל אחד זה חיזוק החקלאות היהודית, נקודה ראשונה. אנחנו לא מוכנים
שבעצם המשמעות של השמיטה תהיה שאנחנו ננתב את כל הצריכה של הפירות והירקות לחקלאות נוכרית. כן? אין לנו שום דבר נגד הנוכרים, כן? שגרים פה בארץ, צריך לתת להם את מלוא הזכויות שמגיע להם, אבל שלא ייווצר מצב שבגלל השמיטה פתאום כולם קונים חקלאות נוכרית. זה דבר שהוא לא, השכל לא סובל אותו. כן? אז לכן אנחנו באמת רוצים לחזק את החקלאות היהודית, זה נקודה אחת. נקודה שנייה, ערבות הדדית לגיבורי כוח עושה דברו, לנסות לעזור לכל אותם חקלאים שהם מוכנים להתאמץ בשביל השמיטה, זה נקודה שנייה. והנקודה השלישית, שהיא בעצם נוגעת לכולנו, וזה בעצם מה שדיברתי בהתחלה, איך אנחנו מנסים להתקדם בשמיטה הזאת יותר מאשר בשמיטה הקודמת, לנסות לחשוב איך אני מתחבר ומתקשר אל המצווה הזאת של השמיטה. ואני חושב שהאוצר הארץ ואוצר בית דין והנושא של קדושת שביעית שאני אדבר עליו בהמשך, כן, הוא באמת הם נקודות מרכזיות שדרכם הציבור, גם ציבור הצרכנים, מלבד כמובן כל אחד ואחד שיש לו גינה, יש לו אפשרות להתחבר ולהתקשר אל המצווה הזאת. כן, רק בהקשר לחקלאות הנוכרית, כן, אז יש מצב אבסורדי שבעצם בשמיטה יש ייצור מוגבר של 30% יותר בחקלאות הנוכרית בשביל לספק את הצרכים של כל אותם אנשים שלא רוצים חקלאות יהודית בשמיטה. זה נקודה אחת. והדבר האבסורד השני זה שבשביל לספק את הצרכים האלה בעצם המדינה נותנת סובסידיות, כן, לחזק את החקלאות הנוכרית בשביל שכל אותם גופים וכל אותם אנשים יוכלו לצרוך פירות וירקות של נוכרים בשנת השמיטה. הסדר העדופויות של מגוון התוצרת, כן, כמו שאמרתי, אנחנו רוצים לספק את מגוון הפירות והירקות, ולכן אנחנו צריכים להשתמש בכל מיני פתרונות. כל הפתרונות וסדר העדיפויות שלהם נקבע על פי הרבנים הראשיים לשעבר ובבום שפירה והרב הראשון לציון הרב מרדכי אליהו, ויבדל לחיים ארוכים הרב יעקב אריאל הרב הראשי של רמת גן. בעצם כשאני מדבר על צרכנות בשנת השמיטה אני צריך להתמודד עם שני נושאים. נושא אחד זה קדושת פירות שביעית, זה נקודה אחת, והנושא השני בירקות זה איסור הספיחים. ובעצם כל הפתרונות שאני אביא בהמשך באים להתמודד עם שני הנושאים האלה. כן, שני פתרונות בעצם היו להתמודד בדבר הזה, זה היתר המחירה ואוצר בית דין. כמו שאני אמרתי, אנחנו אמנם סבורים שהיתר המחירה זה דבר לגיטימי, לא רק שזה לגיטימי, אלא הוא הכרח. אי אפשר לקיים חקלאות יהודית במדינת ישראל בלי להשתמש ביתר המחירה. אבל מה שאנחנו בעצם טוענים זה שאנחנו רוצים להשתמש ביתר המחירה רק כשצריך אותו, ולנסות לצמצם את יתר המחירה כשאין צורך בו, ולכן אנחנו רוצים להציב איזושהי אלטרנטיבה של צרכנות שמשתמשת בכל מיני פתרונות בשביל לספק את התוצרת ואת מגוון הפירות והירקות באופן כזה שאנחנו באמת שומרים על השמיטה ואפילו מתקשרים ומתחברים אל המצווה כמו שדיברתי קודם. כן, אוצר בית דין, טוב אני מקצר, אוצר בית דין, בעצם האוצר בית דין זה פתרון שכתוב בתוספתא. זה לא אנחנו המצאנו את אוצר בית דין. אוצר בית דין הוא פתרון שמובא בתוספתא, כאשר הפתרון הזה בבסיסו הוא פתרון שמיועד לצרכן. כלומר, בעצם חכמים ראו שהפירות שהם הפקר לא מגיעים אל הצרכן בעיר, הם אמרו, אנחנו נזכור פועלים
מישהו, הפועלים האלה יקטפו את הפירות ויביאו את הפירות האלה לאוצר שבעיר וישווקו את זה לציבור הצרכנים. כבר מהתוספתא אנחנו רואים שבית הדין סוחר פועלים. כן? מי משלם לפועלים האלה? ההיגיון אומר שהפירות הם הפקר, זה נכון. כן? אבל בעצם כל צרכן שלוקח פירות מאוצר בית דין משלם עבור ההוצאות הנלוות. אז בזמן חז"ל באמת ההוצאות הנלוות היו יותר קטנות. היום ההוצאות הנלוות הפכו להיות חלק מאוד מאוד גדול, כן? כאשר באמת, זה דבר ידוע, בחקלאות, כן? ובשיווק, כן? את זה אבל אמיר יודע יותר טוב ממני, שהחלק העיקרי בעצם של מה שאנחנו משלמים זה העבודה של החקלאי והטיפולים והחומרים והפועלים וכל הפעולות והשיווק והסיתונאי וכו' וכו'. כן? כאשר הפרי בעצם הוא תופס מקום יחסית קטן בתוך הדבר הזה, ולכן באוצר בית דין מה שהצרכן משלם הוא לא משלם עבור הפרי אלא הוא משלם עבור ההוצאות הנלוות. היתרון הגדול שבאוצר בית דין הוא כפול. א', אני עוזר לכל אותם חקלאים שמוכנים למסור את הנפש, כי אצל החקלאי, החקלאי הוא בעצם פועל של בית הדין. הוא לא מקבל לפי הפדיון של היבול. החקלאי מקבל לפי ההוצאות. סכום קבוע. כן, יש סכומים קבועים, דונם עגבניות, החקלאי מגיע לו כך וכך שקלים, כן? וזה מה שהוא מקבל. וזה לא משנה אם העגבניות נמכרות ב-3 שקלים או שהן נמכרים ב-15 שקלים. כן? הוא בעצם פועל של בית הדין, ויש בזה כמובן מימד של מסירות נפש. כן? זה לא פשוט, ואנחנו רוצים להיות ערבים לדבר הזה, ולצרוך את התוצרת הזאת. הוא יתאמץ ואנחנו גם נתאמץ. כן, זה אוצר בית דין. נקודה נוספת שבא לידי ביטוי במצוות באוצר בית דין, שפירות של אוצר בית דין, אנחנו כמובן זוכים לאכול פירות שיש בהם קדושת שביעית, דעת הרמב"ן שיש אפילו מצווה באכילת פירות שביעית. כן, אומר הרמב"ן, מצווה שלישית, כן, זה השגה ג' של הרמב"ן, כן, מצווה שלישית שאמרה תורה בפירות שביעית, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה וכו' וכו', כך אומר הרמב"ן, שיש מצווה באכילת פירות שביעית. טוב, אני מקצר. בעצם סדרי עדיפויות, כן, סדרי עדיפויות שאנחנו רוצים להציב, או הפתרונות השונים שאנחנו רוצים להציב במסגרת אוצר הארץ, הם כדלהלן. אחד, אוצר בית דין. ירקות, אני מדבר קודם כל על ירק, כן? זה נכון גם לגבי כמות הסחורה שדואגים לה, יהיה יותר אוצר בית דין, קצת פחות ירקות. לא, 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 זה לא קשור, לא קשור. סדרי עדיפויות שהם פונקציה של השטח, של הצריכה, של למשל, אני אתן דוגמה, כן, בירקות. ירקות של אוצר בית דין, אלו ירקות שהתחילו לגדל אותם בשישית. ואני מושך את הגידול שלהם בשנת השמיטה. מצד אחד אין בהם איסור ספיחין, מצד שני יש בהם קדושת שביעית ולכן חייבים לשווק אותם דרך אוצר בית דין. עכשיו, התקופה שאני יכול לשווק ירקות של אוצר בית דין זה תקופה מוגבלת, כן? ולכן אני מיד חייב למצוא פתרון נוסף להמשך השנה, כן? לכן זה מה שאמרתי קודם, שאנחנו בעצם מנסים להביא מגוון מכלול של פתרונות שנותן מענה לצריכה של מגוון הפירות והירקות במשך כל השנה כולה. אז אחד זה אוצר בית דין, דבר שני זה יבול שישית, עוד יותר נכון הפוך, כן? קודם כל יבול שישית, מבחינה כרונולוגית, קודם כל יבול שישית,
בעצם מה שגדל בשישית, וכתבתי אותו בשישית, תפוחי אדמה, גזר, אפשר למשוך את זה עד פסח בערך, כן? אז זה יבול שישית. אוצר בית דין זה, כמו שאמרתי, ירקות שהתחלתי לגדל אותם בשישית, כתבתי אותם בשנת השמיטה, יש בהם קדושת שביעית, אין בהם איסור ספיחים, אני חייב לשווק אותם דרך אוצר בית דין. פתרון נוסף, מצה מנותק, הוא פתרון מצוין, אבל יחסית מוגבל בהיקף שלו, א', גם מבחינה כלכלית, זה יקר, והדבר הנוסף זה שאין כל כך הרבה חקלאים שמגדלים במצעים מנותקים, אבל בכל אופן זה פתרון. פתרון נוסף זה הערבה והנגב המערבי פלוס היתר מחירה, כן? נוכרים רק בירקות שמשווקים, בדרך כלל זה בטל. תורידו את זה מהסדר. אז אם אני מפרט, דבר ראשון, ירקות שישית, זה דברים שבעצם שומרים אותם, גידלתי אותם בשישית וכתבתי אותם בשישית. טוב, זה להסביר מצה מנותק, כן, הכל אני קשה להסביר את הכל על רגל אחת, אבל באופן כללי מצה מנותק בנוי על סינתזה של שני גורמים. דבר אחד זה העובדה שזה גדל בחממה, שזה גדל בבית, והדבר השני שזה גדל במנותק מן האדמה, כן? שני הדברים האלה בעצם מתירים את הגידול הזה, ויש, אפשר להגיד, קונסנזוס, קונסנזוס רבני, כמעט, לא קונסנזוס מוחלט, זה דבר שהוא כמעט בלתי אפשרי, אבל בוא נגיד שיש הסכמה רחבה של הרבנים שמצא מנותק בחממה או בבית מותר בשנת השמיטה. כן, זה כן, זה עוד היה בגוש קטיף. בעצם אנחנו התחלנו עם הקטע הזה בשביל למצוא פתרון לגידול של ירקות עלים ללא חרקים, ונפגשנו עם כל הרבנים, רבנים מהחוגים החרדים, כן, היינו עם הבדת של העדה החרדית, היינו, או הנה, כן, זה המכתב של רב שלמה זלמן ורב שלמה זלמן אוירבך והרב אלישיב, כן, שחתמו על הדבר הזה. זהו. עכשיו, אוצר בית דין, באוצר בית דין של אוצר הארץ, מצויים, יושבים, הרב יעקב אריאל, הרב הראשי של רמת גן, הרב זמן נחמיה גולדברג, הרב אליהו בקשידורון, שהיה ראשון לציון, הרב דוב ליאור, והרב יהודה עמיחי, ממכון התורה והארץ, יושבים ובעצם נותנים את ההנחיות, והם בלבטים על האוצר בית דין. הם בעצם, הפירות שלהם, הם בעצם פועלים כנציגי הציבור. זו הנקודה המרכזית באוצר בית דין. כן, למה מותר לקטוף את הפירות? מכיוון שכמו שאמרנו קודם, בדרך כלל בן אדם פרטי כותב בשביל עצמו. זה אסור. אתה כותב כדרך הבעלים, אבל כאשר אתה כותב במסגרת אוצר בית דין, אתה לא כותב בשביל עצמך, אתה בעצם נשלח על ידי בית הדין שהם נציגי הציבור. גם דרך אגב, לכן יש יתרון במי שעושה מינוי לאוצר הארץ לפני תחילת שנת השמיטה, בגלל שבעצם בזה הוא ממנה את בית הדין, כן? שבית הדין פועל בשבילו, פועל מכוח הציבור. כן, זה כמובן נקודה שהיא מאוד חשובה, שגידול בדרך של אוצר בית דין תלוי בביקוש של הצרכנים. כן, תארו לעצמכם שחקלאי מתוך מסירות נפש עצומה יגדל דרך אוצר בית דין, ובסוף אין קונה לסחורה שלו. כן, זה שוד ושבר בעצם. כן, זה הוא מתאמץ, ואנשים, מכל מיני סיבות, לא, היו כאלה אפילו שמתוך צדקות, כי רצו לא להתעסק עם קדושת פירות שביעית, לא להפסיד וכו' וכו', אז אמרו, אנחנו מעדיפים בלי. כן, אבל זה לא, צריך קצת ערבות הדדית.
טוב, אני מקצר. כן, הערבה זה ערבה בעיקרון מה שדרומית לים המלח. מה שדרומית לים המלח, כן, זה בעצם קו שקבע הבדת של העדה החרדית בתשנמת ג' על פי המשנת יוסף. האמת, אנחנו בעצם אנחנו בגלל שהנושא של הגבולות הוא לא פשוט, אנחנו מחייבים שיהיה היתר מחירה עד אילת. כן, גם כשאנחנו קונים מהערבה אנחנו בעצם דורשים שיהיה היתר מחירה. בשמיטה הזאת החידוש המרכזי, כן, שהוא באמת חידוש אקטואלי מבחינה מסוימת, אנחנו רוצים לנתב את עיקר הצריכה של אוצר הארץ ביישובי עוטף עזה. כן, אז אנחנו כשהלכנו על זה לא ידענו שתהיה מלחמה, אבל עכשיו יש באמת סיבה כפולה טובה ומכופלת, כן, לעזור לכל אותם יישובים, יישובי הדרום. היתרון ביישובי עוטף עזה שהם בעצם מחוץ לגבולות עולי בבל, בתוך גבולות עולי מצרים. כן, מה היתרון של זה? היתרון של זה שמצד אחד יש קדושת שביעית, אז אין בזה איסור ספיחין, בגלל שזה גבולות עולי מצרים. ופה אנחנו הולכים על שתי אלטרנטיבות. אלטרנטיבה אחת זה נגב המערבי, כן, נגב המערבי בחממות, זה אופציה אחת. אופציה שנייה, נגב המערבי פלוס היתר מחירה, כן, זה אופציה שנייה, זה נגב המערבי וחממות. והדבר השני, נגב המערבי פלוס היתר מחירה. סתם מעניין שרב שלמה זלמן אוירבך נדרש לשאלה הזאת, כן, הרב שמואל ויינגרטן, שהוא היה ראש המועצה הדתית בירושלים בתו שין למד או משהו כזה, שאלה את רב שלמה זלמן אוירבך, האם גם מי שמחמיר ובדרך כלל לא סומך על היתר המחירה יכול לקנות ירקות למהדרין בגבולות או למצרים ולסמוך על היתר המחירה? אז הוא אומר שכן. כן, יש מכתב של רב שלמה זלמן אוירבך, כן, מופיע פה, כן, גם, כן, האם אחרי מחירת הקרקעות יבולי המקומות האלה הם קשרים למהדרין? כן, אז רב שלמה זלמן אומר שאפשר, כן, מכיוון שאין איסור ספיחין, ומכיוון שבכל מקרה גבולות עולי מצרים זה גם עיקרו מדרבנן, כן, אז ממילא אפשר לסמוך על הדבר הזה, ככה אומר רב שלמה זלמן אוירבך. טוב, באופן כללי, אם אני מסכם את את האופציות השונות שיש לנו, אז כמו שאמרתי, אופציה אחת, מבחינתנו אין ספק שאוצר הבית דין זה הדגל המרכזי, כן? אבל זה לא יכול, ובפירות האילן ברור שיהיה רק אוצר בית דין. כלומר, בתחילת השנה כמובן זה לא אוצר בית דין, מכיוון שהפירות עדיין משתייכים לשנה השישית, אבל מפסח והלאה פירות האילן הם יהיו כולם של אוצר בית דין. בירקות, אז כמו שאמרתי, ירקות שהתחילו לגדול בשישית ואני ממשיך את הגידול שלהם בשביעית, ישווקו אותם דרך אוצר בית דין. מבחינתנו זה בעצם גולת הכותרת. למה זה גולת הכותרת? בגלל שמבחינת רעיונית בעצם באוצר בית דין אני מממש את כל הדגלים שאני דיברתי עליהם, גם הנושא של חיזוק חקלאות יהודית, גם ערבות הדדית, גם חיבור וקשר לשמיטה על ידי קיום המצווה ואכילת פירות שביעית. שאר הפתרונות מבחינת הדגלים הם פחות באים לידי ביטוי, אבל בכל אופן כל הפתרונות האלה יש בהם חיזוק החקלאות היהודית, ובפרט שאנחנו כמו שאמרתי רוצים לנתב את עיקר התוצרת לגבולות או למצרים, לנגב המערבי, שבוודאי ובוודאי שהיום הם צריכים חיזוק. ובעזרת השם אנחנו מקווים קודם כל לצאת מהסבך המדיני והביטחוני שאנחנו נמצאים בו, ובעזרת השם גם נלך מחיל אל חיל ונתקדם במצוות השמיטה, עד שבסופו של דבר אנחנו נזכה לקיים מצוות שמיטה דאורייתא כשרוב יושביה היו בארץ ישראל. עכשיו, אם יש שאלות, אני מוכן לענות, בבקשה. הרב,
אמר שיש פתרון גם לאיסור ספיחין בגבולות עלי עולי בבל, או שזה בעצם איסור גורף שנותר על כנו. יש פתרונות. למשל, מצע מנותק. תראה, קודם כל, היתר מחירה, כן? אין איסור ספיחין. אין, מה היתרון? היתרון של היתר המחירה בעצם זה החיסרון שלו. מה היתרון שלו? היתרון של היתר המחירה זה שבעצם הוא מפקיע את מצוות השמיטה. כן? ובעצם הוא פותר את כל הבעיות ההלכתיות. אין קדושת שביעית, אין איסור ספיחין, אין איסורי מלאכות. כן? אבל, בסדר, אני אומר. אבל אני לא, אני אומר, מצוות, את איסור, את מצוות השמיטה אני אומר. בסדר, בסדר. לא, אני אומר, לכן החיסרון שלו הוא אבל בדיוק היתרון שלו, שאם אנחנו רוצים לנסות להתקדם במצוות השמיטה ולהתאמץ ולמצוא פתרונות ולהתחבר ולהתקשר למצווה, אז ביתר המחירה אני לא עושה את זה. כן. איך מתגברים על הבעיה שאסור לעשות סחורה, כלומר, בתקופה שמית, אסור סחורה, איך אתה אסור לשקול? אני אגיד לך. שם ממש חלוקה. שתי תשובות. שתי תשובות בדבר. תשובה ראשונה, שבעיקרון גם לגבי איסור הסחורה וגם בעיקרון לגבי איסור השקילה, כאשר אני בעצם משווק את הפירות, אני לא עושה סחורה בפירות שביעית, כי כמו שאמרתי קודם, כן, הכסף שהצרכן משלם, הוא לא משלם עבור הפרי. כן, אם הייתי משלם עבור הפרי, זה היה סחורה בפירות שביעית. התשלום שמשלמים הוא עבור כל ההוצאות הנלוות. לכן התירו את הדבר הזה. עכשיו, לגבי השקילה, החידוש בשמיטה הזאת, שאנחנו בעזרת השם נקדם, ויתקן אותי אמיר אם זה לא נכון, שכל הפירות והירקות שיש בהם קדושת שביעית יהיו בתוך רשת, והשקילה תעשה פלוס מינוס. כן, המשמעות של זה שבעצם אתה תקנה רשת נגיד של תפוחים, זה יהיה 980 גרם קילו 40, כן, ואתה תשלם על קילו. כן, אז בצורה הזאת בעצם זה מפחית את הבעיה של השקילה. זה לא שאתה לוקח את התפוחים, שוקל אותם ורושמים 5 שקלים לקילו. כן. לא הבנתי, לגבי מה? לגבי ייצוא. אז מי שבאמת מגדל דרך אוצר בית דין, אז הוא לא מייצא לחוץ לארץ. ברור. אי אפשר לייצא פירות שביעית לחוץ לארץ. זה לא מדויק לגמרי מה שאני אומר. יש כל מיני היתרים במציאויות מסוימות, אבל באופן עקרוני אי אפשר לייצא פירות שביעית. אז לכן באמת מי שמגדל דרך אוצר בית דין, זה לצרכים... מה? לגויים. שמה? למכור? אז באמת, תראה, בחנויות של אוצר הארץ, אנחנו לא יכולים להעמיד שוטר, כן, בכניסה. אבל בעיקרון, מי שנכנס, לכן אנחנו לא רוצים לעשות אוצר בית דין שיהיה גדול, ענק, באופן כזה כן, חנויות של אוצר הארץ. טוב. אני בזה סיימתי את דבריי. אני מאחל לכם בעזרת השם שנה טובה. זה אמנם קצת מוקדם, אבל זה בסדר. והמנכ"ל של אוצר הארץ, הוא עוסק יותר בפרקטיקה, יותר בשאלות המעשיות, גם בשאלות הכלכליות, אז הוא... בבקשה.